لما رغشوا غويم والأميم يهجوريق يتيتسفو مالخيرت ורוזנים נוסדו יחד על אדוני ועל משיחו ננתך את מוסרותמו ונשליך ממנו עבותמו יושב בשמיים ישחק אדוני ילעגלמו אז ידבר אלמו ואפו ובאחרונו יבהלמו ואני נסחתי מלכי על ציון הר קודשי אספרה אל חוק אדוני אמר אליי בני אתה אני היום ילדתיך שאל ממני ואתן הגויים נחלתיך ואחוזתיך אפסי ארץ תרועם בשבט ברזל ככלי יוצר תנפצם, ועתה מלכים השכילו, יבשרו שופטי ארץ, עבדו את אדוני ביראה, וגילו ברעדה, נשקו בער פן יאנף, ותאבדו דרך, כי יבער כמעט אפו, אשרי כל חוסבו. מזמור לדוד, בברחו מפני אבשלום בנו, אדוני מרבו צרי, רבים חמים עליי, רבים אומרים לנפשי, אין ישועת הלא ואלוהים סלע, ואתה אדוני מגן בעדי, כבודי ומרים ראשי, קולי אל אדוני אקרא. ויענני מהר קודשו סלע, אני שכבתי, ואישנה החיצותי, כי אדוני ישמחני, לא אירא מריבבות עם, אשר סביב שטו עלי. קומה אדוני, הושיעני, אלוהי, כי הכית את כל אויבי לחי, שני רשעים שיברת. לאדוני הישועה, על עמך וברכתך סלע. למנצח בנגינות מזמור לדוד, בקוראי ענני אלוהי צדקי, בצר הרחבת לי, חונני ושמע תפילתי, בני איש עד מכבודי, לכלימה תאהבון ריק, תבקשו חזב סלע. ודעו כי הפלא אדוני חסיד לו, אדוני ישמע בקוראי אליו, רגזו ואל תחטאו, אמרו בלבבכם על משכבכם ודומו סלע, זבחו זבחי צדק
וביטחו אל אדוני, רבים אומרים, מי יראינו טוב, נשא עלינו אור פניך, אדוני, נתת שמחה ולבי, מעת דגנם ותירושם רבו, בשלום יחדיו. אשכבה ואישן, כי אתה אדוני לבדד, לבטח תושיבני. למנצח אל הנחילות מזמור לדוד, אמרי האזינה אדוני, בינה הרירי, אקשיבה לכל שבעי, מלכי ואלוהי. כי אליך אתפלל, אדוני, בוקר תשמע קולי, בוקר אערוך לך ואצפה, כי לא אל חפץ רשע אתה, לא יגורך רע, לא יתייצבו הוללים לנגד עיניך, שנאת כל פועל אבן, תאבד דובריך זהב, איש דמים ומרמה יתעב. אדוני, ואני ברוב חסדך אבובתך, אשתחווה אל היכל קודשך ביראתך. אדוני, נחני בצדקתך למען שלך. בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מעודך. כבוד מלכותו לעולם ועד. So I give you a blessing. יברכך אדוני בישמרך. Ya'er Adonai panav eilecha vikoneka Yisa Adonai panav eilecha Yasam lecha shalom. You should be blessed for many, many more years. Thank you. Thank you, I did say thank you, Bara. Thank you, Bara. Thank you. She read the morning prayer every day. Sing the song to the Vajibale. Dule, sing. For singing, we go to the Bet Hakness. We go to the Bet Hakness. You know, you said the Chifra by the movies? London Chief Rabbi? Yeah, he came here. Sign it. I know he came here. He visited very good here. Friend of ours. He's a friend. Yeah, you signed the book, same book? Yes. Okay, I'll show you the same. Kol ba'al ki shama' Adonai kol bichyi, shama' Adonai tehinnati, Adonai tefillati qah, yevoshu ve'yibbahalu me'od kol oyevai, yashuvu yevoshu ra'ah, shigayon le'David, asher shar l'Adonai, על דברי חוש בן ימיני, אדוני אלוהי בך חסיתי, הושיעני מכל רודפי והצילני, פן יטרוף כאריה נפשי, עורך ואין מציל, אדוני אלוהי אם עשיתי זאת, אם יש עוול בכפי, אם גמלתי שולה מרע, וחלצה צוררי רחם. ירדוף אויב נפשי, ויסק וירמוס לארץ חיי, וכבודי לעבר. אין לדבר לנו, אין לדבר לנו, אין לדבר לנו. ככה. ഗുജ് മക്കളെ കാക്കോ എന്റെ മക്കളെ കാക്കോ ഓക്കെ താങ്ക് യു സാർ ആന്റി ഓക്കെ എല്ലാരും താങ്ക്സ് പറയാം ബൈ എന്റെ മക്കളെ ബൈ എല്ലാരും ഇസ്രായേലിലുള്ളവർ എല്ലാരും മക്കളാ എനിക്കറിയാം എല്ലാരും വിളിച്ചില്ല അപ്പൊ തന്നെ സാർ ആന്റിന പിന്നെ സന്തോഷായില്ലേ ഞാൻ നാളെ വീഡിയോ കോൾ ചെയ്തു തരാട്ടാ മോശിയ ഈശ്രലേവ് എലോഹിം ഷോഫേത് സദ്ദീഖ്
ואין זועם בכל יום, אם לא ישוב חרבו ילטוש. קשתו דרך ויכונניה, ולא הכין כלי מוות. חיציו לדולכי מפעל, הנה יחבל אבן, והרע עמל וילד שקר, בור קרא ויחפרי. First time we met was 25 years ago, just about this time of the year, before Rosh Hashanah. I came from Israel as a young man to spend Rosh Hashanah and Yom Kippur at your house. For the first time we met, but you already felt like family, mainly because you so much resemble my grandma, your sister, both in your looks and in your character, so very friendly and outgoing. You're treating me like I was your own grandson, feeding us, making sure that everything is fine. And then we met again 2 years ago when I came to Mumbai. We did the bar mitzvah. Last year we celebrated the 450th anniversary of the synagogue. And again, you are surrounded by the loving community members from all over the world. And I must say that I was a bit concerned. First thing I asked David when he told me that in broken news that Sarah passed away on Friday, whether we're going to have the minyan, whether we're going to have the quorum of 10 men to attend the funeral to give you the last respects in all the Jewish rituals. But Sarah, auntie, you see, you're so beloved. The day you were passed away, already it was on the news, and people were calling in media, and he circulated it in the Facebook groups, and people posted photos of you and comments about they remember the visit you this year and that year, and how much they liked you. People didn't know you until they came to Cochin. And look around you, you are surrounded again by family, by friends, by the community members of Cochin, by your beloved neighbors. כשלו ויובדו מפניך, כי עשית משפטי ודיני, ישבת לכיסא שופט צדק, גערת גויים, איבדת רשע, שמם מחית לעולם ועד, האויב תמו חורבות לנצח, וערים נטשת, אבד זכרם המה, ואדוני לעולם ישב, כונן למשפט כסאו, והוא ישפוט תבן בצדק, ידין לאומים במשרים, והיא אדוני משגב לדח, משגב לעיתות בצרה, ויפתחו בך יודעי שמך, כי לא עזבת דורשך אדוני, זמרו לאדוני יושב ציון, הגידו ועמים עלילותיו, כי דורש דמים אותם זכר, לא שכח צעקת ענבים, חונני אדוני.